יש לנו הרבה מאוד טכנולוגיה פה וכולי, אני בא מתחום המחירות, וחסרים לנו אנשים שיודעים לגשת לשווקים בחו"ל, גם מבחינת הגישה האקדמית, גם מבחינת השפה, ואנחנו מפגרים קצת מאחורי העולם בתחום הזה, להבדיל מהתחום הטכנולוגי. היה יכול להיות נהדר לראות יותר תוכניות בינלאומיות, יותר אנגלית באקדמיה. הקמתי ארגון שנקרא קמאטק, שזה הארגון היום הגדול בישראל לשילוב חרדים בהייטק. בחמש שנים האחרונות טיפלנו ב-20,000 חרדים. יש לנו מרכז כאן גדול בבני ברק שהקמנו בתמיכתו של פרופסור אמנון שעשוע. יושבים כאן סטארט-אפים חרדים שממש לא יאומן מה שהם עושים בתחום הסייבר, בתחום הדיגיטל הלס, בהרבה תחומים. אנחנו עושים גם הכשרות של חרדים, ביחד עם סייבר-טק עושים הכשרות לחרדים לסייבר. אני חושב שההזדמנות היא אדירה. אנחנו מתמחים באבטחת סייבר למכשור רפואי ורשתות קליניות בבתי חולים. אבל כל המכשור רפואי היום בבית חולים טיפוסי בארץ, הוא מרושת, נכון? הוא מגיע לדייטאבייס אחד, נכון? אז הרבה ממנו כן, זו מגמה שהולכת ומתקדמת בשנים האחרונות, והיום הרבה מאוד מהמכשור הרפואי הוא באמת מחובר לרשת של בית החולים, שהיא אגב מחוברת לאינטרנט, מגיע לדייטאבייס אחד, ועל זה בדיוק אנחנו באים להגן. אנחנו מאפשרים להריץ חישובים על דאטה בעודו מוצפן. כלומר, אם אתה רוצה לחבר את הדאטה הזה, שנותן כל כך הרבה ערך גם בהלסקר, להוציא ממנו את התובנות, ויחד עם זה לשמור על הסודיות של המידע, אז בעצם אנחנו מאפשרים לקחת את כל הדאטה, להצפין אותו, כשהוא מוצפן, לחבר אותו, לחשב עליו, לקבל רק את האינסייטס, את התובנות, מבלי שמי שמחשב בעצם חשוף לדאטה האמיתי, וזה בעצם לכל העולם של AI, נותן, מאפשר לחברות לתת את השירותים שלהם מבלי באמת לפגוע בפרטיות או בסודיות העסקית של ארגונים. אני חושב שאנחנו כל הזמן חייבים לחתור קדימה, זה לא מובטח, העסק הזה לא מובטח. כמו שההצלחה שלכם, האם ההצלחה של אחת מהחברות שלכם מובטחת? לא. אם אתם לא תמשיכו לרוץ כל הזמן, אז אתם יודעים מה קורה, אוקיי? אותו דבר מבחינת כלכלתה של ישראל. זאת אומרת, אנחנו צריכים כל הזמן לרוץ קדימה. ובעצם יש לנו שתי דרכים בלבד להגדיל את ה... גם לכם דרך אגב. להגדיל את העסק שלכם, לנו יש שתי דרכים בלבד להגדיל את העסק המשותף של כולנו, כן? כלל, ידוע. New products, new markets, אוקיי? New products, אני סומך עליכם. New markets, אנחנו עוזרים לכם קצת פה ושם. אתם מקבלים כרגע את כל העולם, וזה מה שניסינו לעשות כאן היום. ואנחנו מקבלים את כל העולם. בתחום הזה שלכם, כל העולם. אני לא אגיד לכם שאנחנו משתפים פעולה עם צפון קוריאה, עם אריתריאה או עם איראן, כן? אבל כל האחרים גם רוצים. כל האחרים רוצים. זה לא שהם רק פולשים כאן חלק מהם, הם רוצים את שיתוף הפעולה שלנו. זה לא אומר שאנחנו נותנים. New products, new markets. תפלו אתם ב-new products וגם ב-markets, אנחנו נטפל ב-markets. תודה רבה לכם. תודה רבה, שיהיה לכם בהצלחה.